לא שייך שהוא יעבור בהם משום בל יראה ובל ימצא. אז למה הבודק צריך לבטל את החמץ? לכאורה מספיק בבדיקה, בבדיקה לבד. בא רבא ואומר, גזרה שמא ימצא גלוסקה יפה ודעתיה ילווה. גזרה שמא הוא ימצא גלוסקה יפה, ימצא איזה חלה יפה, ודעתו על הגלוסקה הזאת, והוא ישהה אותה בבית, ויגיד חבל עליה, למה נשרוף אותה? וכשהוא יחשוב ככה, אז בוא ברגע, אז הוא יעבור על בל יראה ובל ימצא, כי הוא רק בדק, הוא עדיין לא ביטל. אבל רגע שהוא מבטל את החמץ, אז זהו, אז זה מבוטל. ביטל את החמץ, אז... אין חשש? החשש שמה? שיתחן לגלוסקה? לא. מה לא? החשש הוא שמה יאכל את הגלוסקה, אז בשביל זה תיקנו את הבדיקה. אבל אנחנו מדברים, למה אחרי שבדק צריך גם לבטל? שמה יאכל את הגלוסקה. ואז מה? ביטחן אותה. לא. שיחביא אותה, ישמור אותה. לא, מה זה יעזור? מה זה יעזור שהוא מבטל? התחלת גם לא בפה, לא התחלת בפה. מה זה יעזור שהוא יבטל? נכון. מה נכון? זו השאלה שלי. לא, שאלה שלך או של הגמרא? אני שואל. למה חכמים תקנו בדיקת חמץ? מי ימצא גלוסקה ויאכל אותה. ויאכל. לכן מבטל. שהוא מבטל. לא, אז לכן תקנו בדיקה. בדיקה בטוח, בטוח. שלא ימצא, כאילו. בדק, באדם בדק. מספיק. למה יבטל? למה צריך לבטל? שמי ימצא גלוסקה. ואז מה? ויאכל אותה. לא. זה בדיקה, זה בדיקה. למה תקנו בדיקה? שמי ימצא גלוסקה ויאכל. בדק. ביטל ומצא גלוסקה. אז הוא לא בודק, ברוך, אם הוא בודק הוא לא יכול למצוא. מה אתה אומר? מה אתה אומר? ככה בודק. אתה אומר? הוא בודק אם הוא יכול למצוא. מה אתה אומר? זה עושים ביטול, זה מה שמצאתי בבת שלום. זה מה שמצאתי בבת שלום. בסדר, אז למה עושים ביטול? זה שאלה. פירורים, דברים שלא... מה פתאום? בוגעת יום עולה מרים, לא חשובים. אחד הפניות. פירורים זה לא חשובים. אז למה צריך לבטל? שלא יקח כמה ויש לנו בגלל. אומרת הגמרא, אנחנו חוששים... אז למה מקפידים על לחבר שיש חשש שנכנסים? אין חוששים שמגיע לרחמדה. אה? אין חוששים. אתה מתכוון שם במקרה שראינו עכבר? כן. אז זה נגיע בדף ת, דף י. נקרא נוספת, לא? הגמרא מביאה שם בדף ת עמוד ב. בסדר? זה במקרה שראינו. ראינו שהוא לקח איתו משהו. אני חושב שצריך להפוך את כל הבאים שלו לזה. נגיע לזה, נגיע למקרה שמה. אל תקדים את המואב, כמו זה רוני. למה? כי אל תקדים כל המתיות, תקצה שבוע. אני לא יודע אם אני באותו שיעור יהיה פה. בסדר, נגיע לזה. אבל אומרת הגמרא, הסיבה, מה שרבא אומר, למה צריך לבטל את החמץ? בגלל שאנחנו חוששים שמה הוא ימצא גלוסקה יפה, ודעתו על הגלוסקה, והוא יחשב על הגלוסקה, שהוא רוצה אותה, שהוא רוצה אותה. לכן צריך לבטל את הגלוסקה. ואז כאילו שהוא שומר חול. וברגע שהוא, הרי הגלוסקה עדיין לא בטלה. הוא ביטל, לא? לא, לא ביטל. אנחנו עכשיו שואלים למה תקנו ביטול. זה המצב של בדיקה. רק בדיקה. אולי אתה בוא תתן לנו ציור מהותי בשטח. בדק, לא בדק. עכשיו אני בודק. אתן ציור, הנה אני אתן ציור. עכשיו אני בודק. פנוח. כבר אמרנו שמהתורה, מה שהתורה אמרה, תשביטו שאור מבתיכם, אך ביום הראשון תשביטו, בן אדם יכול לקיים את המצווה, או על ידי בדיקה בלבד, או על ידי ביטול. אנחנו רגילים לקרוא בדיקה, גם לבדיקה וגם לביטול, כי בסידור זה מופיע ביחד. אבל בזמנם לא היה כזה דבר סידורים, שאני אומר לך בדיקת חמץ זה גם ביטול. כשאני אומר לך בדיקה, זה בדיקה בלבד. אני אומר לך לבדוק את החמץ, זה ללכת לבדוק. לבדוק עם הנר את כל החורים והסדקים. וזהו, מהתורה, קיימת מצוות תשביטו שאור מבתיכם. זהו, ביערתי את החמץ, בדקתי איפה שיש, ואת זה חכמים תקנו כדי שלא יבוא לאכול חמץ. כדי שלא ימצא איזה גלוסקה בפסח, ויאכל אותה. חכמים הצריכו גם בדיקה וגם ביטול. לא מספיק בדיקה בלבד, אלא חכמים אומרים, אתה יודע, אתה בדקת, כל הכבוד. אבל תגיד עכשיו גם כן, כל חמץ שיש ברשותי, בטל כעפרה דארעא. למה? אנחנו חוששים, שמא האדם בדק חמץ. באמת,
עייף את עצמו כמו שצריך. ישב על הברכיים, השתחווה 7 פעמים, חיפש בכל החורים והסדקים. עשה את הבדיקה, יופי. אבל הוא לא אמר כל חמץ שיש ברשותי בטל כהפרדה. ביום השני של פסח, ביום השלישי של פסח, פתאום הוא מוצא איזו עוגה ככה, עוגה יקרה, ודעתו על העוגה הזאת, הוא אומר, וואי, איזו עוגה טעימה, אולי אנחנו נקפיא אותה, אולי אנחנו נעשה איזו קומבינה לשמר אותה. בו ברגע שאתה ככה חושב, אז אתה עובר על בל יראה ובל יימצא. כל הכבוד שאתה בדקת את החמץ, אבל מה אם בל יראה ובל יימצא? נמצא בפועל, בשטח, שאתה... שיש לך חמץ בבית שלך. מה? זה כשהוא לא ביטל. זה כשהוא לא ביטל. לכן, באו החכמים ואמרו, תגיד, כל החמץ שיש ברשותי, תבטל אותו. אוקיי, ביטלתי. ביטלתי את החמץ. העוגה הזאת היא עוגה, אני עדיין רואה אותה, איזה עוגה יפה. אני רוצה לדעת. קודם כל ביטלתי את החמץ, החמץ... אבל אני מבטל עכשיו את הביטול. לא, מי... עוד הפעם, זה מה ששאלת גם ביום חמישי. אמרתי לך, ביטול של ביטול יש בגט. בן אדם שנותן גט, ואומר, אני מבטל את הגט. כן? הוא נותן גט. כמה זמן יש לו להגיד? הוא נותן גט, מספיק שנייה. הוא יוצא, אומר לדיינים, אני יוצא שנייה לשירותים, ואני חוזר. הוא הולך בחוץ, תופס שני אנשים, אני עומד לתת גט בבית דין. אני מוסר מודעה בפניכם שהגט שאני נותן הוא בטל. אני לא רוצה לתת גט. והוא חוזר, והדיין אומר לו, כן, תן את הגט. הוא אומר, הרי זה גיטך. והוא צוחק על אשתו. זה לא גט. הגט הזה בטל. הוא לא צריך להגיד כלום. למי? הוא, לדיין. לדיין? הוא לא מגלה לו, אם הוא יגלה לו, אז הדיין ייתן לו עוד עיקולים. הוא לא אמר לו כלום. אז איך לא אמרתי? תן את הציור. אמרתי, לא אמרתי ציור. לא, ציור לא ברור. יצא את הפסניים, אתה אמרת אם אני מבטל. מספיק שהוא אומר לשניים וזהו. זהו. אבל בפועל, אני אגיד לך. הם צריכו להיות ביחד. בפועל. לא, לא. אז היא תהיה נשואה, או תמשיכה להיות נשואה. היא עדיין ממשיכה להיות אשת איש. אם בכלל לא יודע מזה, אז מה? אז הוא מכשיל אותה. הוא רוצה אבל אחר כך לצחוק עליה. כשהם יצאו מהבדים, אז הוא יגיד לדיינים, אני יכול לצחוק עליכם. כי אני נתתי מודעה לפני שניים, שהגט בטל. הוא לא מודיע להם שם. או שהוא לא יודיע להם. מספיק שהוא יגיד לאחד מהעדים, תגיד להם, אחרי שאני הלכתי, כשאני מתרחק מרחק של שעה נסיעה, כששחררו לי את החשבון בנק, אז שיודיעו שזה. בכל זאת זה תנאי, לא? לכתוב גט, לכתוב, מרגע שמגיע הבעל, מגיעה האישה, חותמים על הסכם, שעה טובה ומוצלחת, הם מסכימים להתגרש. לפעמים זה בשעה טובה ומוצלחת. תראי, לפעמים המזבח אפילו מוריד דמעות, לפעמים בשעה טובה. אמין. מה זה לפעמים המזבח? אה? רק לפעמים המזבח מוריד דמעות, כנראה שרק לפעמים. כיוון שהשולחן ערוך כותב שאישה רעה בדעותיה מצווה לגרשה. מה זה רע בדעותיה? טוב, אני אגיע לשולחן ערוך אבן עזר. זה עוד סעיף, רצים אבל, זה עוד סעיף בשאלה. אישה רעה בדעותיה. כנראה, אישה ש... תפילה לא עבודה ולא... כן. מולנית, רוצה להחזיר חצי מארץ ישראל. אנחנו לא מדברים באישה פוליטיקלית. זרוק עוד הגילים, מדהים. לא מדברים פה בגולדה מאיר. מדברים פה אישה רעה בדעותיה. הבעל רוצה להתחזק, הבעל רוצה... אפילו לא דווקא בדברים שבקדושה. תוקעת לו דברים במסרים בגלגלים, רוצה ללכת לעבודה, רוצה ללכת לאיזה, ואם שקעת לו את השכל, ראה בדעותיה. טוב. אדם הבכי הרגש את אשתו. הוא אמר, דיינו שמצילנו, מגדלות בנינו... מתלמוד תורה, הוא מצילות בנינו. כן, דיינו שמגדלות בנינו לתורה, ומצילות בנינו, ומצילות אותנו מנחת. כנראה. אמר לו, רב שאל אותו, למה אתה לא מגרש אותה? אמר לו, דיינו. שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות בנו, זה תורה. לכן כתוב, זה מה שאומר הרבי של חנוכת התורה, הוא אומר, כתוב שבקיטצה וראית בשביה יש עטיפת תואר, אז רש"י כותב, לא דיברה תורה, אלא כנגד יצר הרע. אז הוא אומר, הלא והאלא מיותר. מה זה לא דיברה תורה, אלא כנגד יצר הרע. תכתוב, דיברה תורה כנגד יצר הרע. ראית בשביעה יש עטיפת תואר, תכתוב, דיברה תורה כנגד יצר הרע. למה אתה מעריך? לא דיברה תורה, אלא כנגד יצר הרע. זה אומר, מביא את הגמרא הזאת, באבומות, שהאישה
יש לה בעלה שמגדלת בניה לתורה, ויש שמצלת מן החטא. ויש יפת תואר, הרי מה יוצא ממנה? איזה עגל? בן סורר ומורה. אז שמגדלת בניה לתורה, אין. מה כן יש? שמצלת מן החטא. אומר, לא דיברה תורה, אלא כנגד יצר רע, רק כנגד יצר רע, אבל כנגד זה שמצא שמגדלת בנינו לתורה, זה אין לה. יש לה רק את המעלה, במרכאות, מעלה אחת. כי בסופו של דבר, כי תהנה לאשת הנשים אחת הבאה מאחת צנועה. בסופו של דבר, אמנם בהתחלה ראה יש את יפת תואר, אחרי שהולך היופי, נשאר הדופי, רק... נשאר צנועה. על כל פנים, בוא נחזור לעניין. עכשיו, מגיע, אז אחרי שהם מגיעים לבית דין, עושים סיכום, חותמים על הסכם גירושין, אז קוראים לשליח בית דין. קוראים לסופר, יש סופר שם בבית דין, והוא צריך לכתוב את הגט, והבעל צריך להקנות לו את ה... לעשות אותו שליח, תכתוב לי את הגט. עכשיו, הוא לא מכונת כתיבה, זה לוקח לו זמן. יש 12 שורות שהוא צריך לכתוב את השם של האיש, את השם של האישה. בכל הזמן הזה, איפה הבעל? הוא מחכה בבית דין. אז בדרך כלל, מה זה בדרך כלל? מה שאני יודע, תמיד, לא רק בדרך כלל, שמים לידו מישהו. שמים לידו מישהו. לפעמים זה לוקח שעה, לפעמים שעה וחצי, לפעמים יש כמה גיטים. אז הוא תמיד צריך להיות לו מלווה צמוד, מטעם הבית דין. כי בזמן הזה, הוא יכול לצאת רגע החוצה, מחוץ לבית דין, תופס שני אנשים, אתם יודעים, פה תפסו אותי בית דין, שמו לי עיכול, הכריחו אותי, שיקעו לי את השכל, אמרו לי לבוא לתת גט. אתם יודעים שהגט שאני נותן, זה בעל כוחי, אני לא רוצה לתת גט. זהו, מגיע לזה, מגיע לדיינים, והם יגידו לו, תיתן גט, הנה, הרי זה גיטך. שמים לו עוד שורה אחת, לא שניים, שלא יגיד להם את זה. אולי. אבל עכשיו, כשהבעל בא למסור את הגט, אז אומרים לו, תגיד שאתה מבטל את כל המודעות שמסרת. זה ביטול על הביטול. אז אתה אמרת שאתה מבטל את הגט? הנה, אני מוסר מודעה. שאני מבטל מעכשיו את כל המודעות, ואם אמרתי איזה מודעה, אם מסרתי בחוץ מודעה שאני מבטל את מה שאני אומר עכשיו, גם זה בטל. שכל מה שאמרתי עד עכשיו, אני עושה איפוס מונים, ומה שעכשיו אני אומר זה הנכון. זה תהיה גרושה. אז זה תהיה גרושה. רגע. זה בכוונה. כי הוא יכול להגיד, אם הוא חכם, הוא יודע כאילו שאומרים לו להגיד את זה, אז הוא ילך מחוץ לבית דין, ויגיד, וגם הם יגידו לי לבטל את זה. גם זה בטל, אני מבטל את מה שאני אגיד. אז הם אומרים לו... הוא יכול לעשות את זה לפני שהוא עושה את זה. מה הבוקר יגיד לו ככה, עושים יגידו לו ככה, הוא יגיד ככה. מה צריכים לשאול לסמה לב שלו? לפחות בזמן הזה שיש הסכם... שיש מישהו אפשרות. כמו שאני אמרתי להם, בטל. זה כמו שאומרים לך, תראו את שאני אמרתי שלך, תראו את מה שאתי גרושלתי של הבית שלך. שמים לב תמיד איפה הוא נמצא, מה הוא עושה? אבל בדיוק אם הוא יכול לעשות את זה לפני, גם לפני. גם שלא יברח, היה בן אדם. ברגע, אחרות ברח. בוא תחפש אותו. אבל קשה לעבוד בזה, לא? מה? לא יכול לעבוד בזה, זה כמו שיגיד להקבול עוד שאת רוצה את הגט, אז תביכי לבית אביך, עד שיחי לבית אביך, אז הגט יבטל כביכול. לא משאיר אותה אף אחד. לא, הוא לא משאיר אותה. הוא עושה לפה דבר שהוא לא. הוא לא עושה תנאי בגט. הוא בקיצור לא רוצה לתת גט. אבל בבית דין הוא נותן את הגט. הוא נותן. ליד הילדים, ליד הילדים. נכון, אבל הוא לפני כן גילה שהגט הזה לא גט. מה עכשיו הוא עושה? זה לא תוצאה סופית התשובה? ביטל את זה לפני אחרי השם בגלל זה ברגע שאתה תגיד השם מה זה בדין חייבים לתת? למה בדין חייבים לתת? כדי שלא יעשה את אשתו עגונה כל זמן שהוא לא נותן לאשתו גט אז היא לא יכולה להתחתן הוא רוצה שזה עגונה הוא רוצה לצער אותה לא, אולי נשואה. מה נשואה? מה, למי נשואה? לא, לא. לא, אבל הוא נמצא בהולולולו. בסדר, אבל שיצא לעזור אליה. בן שם נשואה, לא אמרתי. כן, אבל היא תקועה. היא נשואה. היא תקועה אדמנה חיה. אדמנה בחיה רעה. הוא יתחרט עכשיו, הוא יתאם עוד פעם מחדש. הוא לא יכול לעזור אליה? לא, באמת. אם יקרה כזה דבר, לפעמים הסטארטר שרוף. לא, מה באמת שרוף? אבל נשאר לך, יש לך, יש לך, בוודאי, זה כן.
כן, אבל למה זה מצער אותה? מצער אותה שהיא נשואה ואין לה בעל. בטח. זה טוב לבית אבטן ולבית אבטן. איך כתוב בבית הענוגן? איך כתוב שם? למה? היינו שאדם, אני מונע מאיש. זה היינו הכי גדול ששמעו. ואין על זה בחילה. חובה? שום סיבה בעולם. בזמנם זה היה חובה, היום זה לא חובה. אז על כל פנים, על כל פנים, אז גם לגבי הביטול, מזמן שהוא ביטל את החמץ, מזמן שהוא ביטל ואמר אני מבטל את החמץ, אז זהו, אז ביטלתי את החמץ. אבל למרות שהוא רואה אותו קורסון, הוא רואה אותו עוגה, שמר אותו וירים אותו. כן, עכשיו החשש הוא שמה הוא פתאום מתחרט ויבטל את מה שהוא אמר ויבוא לאכול, זה לא חשש רחוק. רחוק? כן, כי חכמים תקנו בדיקה. חכמים תקנו בדיקה בשביל שלא יבוא לאכול. אני לא חושב, אני לא בתחילת המסכת, אדם יוצא בקבוק וויסקי, זה שהוא ביטל אותו. נכון, הוא יבטל אותו עכשיו. עולה 700 שקל, בוא תבטל אותו. הוא ביטל אותו. אז מה הוא ביטל אותו? התורה אמרה ביטלו, מה אתה רוצה? אז אני אומר, הוא לא ביטל אותו. בדעתו, במעשה, הוא מגלה שהוא לא ביטל אותו. זה רק אם הוא ימצא. אבל אנחנו... אז מה הוא אילה? מה הוא אילה? אני אמור לשמוע את זה. עושה את ההשתדלות, מה? עושה את שתי גדרות. אני אמור לשמוע. זה נשבר. אם אני אשמע עם אותו, שיספיק בבדיקה. אני לא יודע. אבל ברגע שהוא ביטל והוא מצא והוא רוצה, אז הוא יכול בלבל. לא, אם הוא רואה את זה, הוא קונה אותו חזרה. אם הוא ביטל לך חזרה. כן, הרי מה עשו? המון גדול מזה. אז מה עושים, כאילו, מעלה במקום? אז הוא ביטל, ושבא מגחו. מה זה שאתה? מה זה? כן, אתה קונה את זה. פתאום לדעת מלכון. אסור לשבת פעם, אסור לטוב. לא, לא, לא. אם זה לי, אסור לשבת. כולה? נגמר. קורר, עובד, לא? בסדר. אני מולדים בסגולה, זהו. לא קונה את זה. באמת, מה שאני רואה פה, אתה שומע, אסניר? הרמב"ן ורבנו דוד, שניהם שואלים את מה שאתם שואלים. לכאורה, למה לא לחשוש? שמה הוא התכוון לקנות עכשיו את הבקבוק ויסקי הזה, אז זה מפקיע את הביטול שלו הקודם, מה שהוא ביטל בערב יום טוב. אומר הרמב"ן, ויש לומר שאין לנו עוסקים ברשעים שדעתם לקיים את החמץ ברשותם באיסור. לא מדובר ברשעים שהם מתכוונים לקיים את החמץ באיסור, אלא שאנחנו חוששים שמא יחוס על הגלוסקה מדי שרפה ולהאבידה מן העולם. שכך טבעו של אדם שהוא חס על דברים נעים מלהשחיתם, והוא יחזר אחרי דרכים כיצד לקיימה בעולם בלי שיהיה שלו, כמו לתת לגוי או להכיל לבהמה של הפקר. אין חשש שיאכל אותה? מה? אין חשש שיאכל אותה? מה? אין חשש? לא, אתה לא פסח. בפסח, בפסח. יופי, אתה אומר שעשו אשתות ארק. עשו לשקעת. אבל אני אשמור את זה בצד, מה? לא, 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 על גלוסקה. יופי, אני אשמור את זה בצד. אין חשש שיוכל אותה? לא. לא, אתה יודע שזה פסח. שיוכל ודאי שאין. שיוכל אותה, יחד. למה אין חשש? כי הוא לא אדם רשע. לא רשע. אדם לא יכול לקרוא אסון עכשיו את זה. לא רשע. לא, שמה ישקה. בן אדם, בפתרש. כן, אבל אבל זה לא מקום גדול, זה מקום כאילו... לא עושה את הסוף לדבר. למה? יש חשש. למה שהוא אמר? לא, שאתה מוכר. הוא אומר מצוין. הוא אומר מצוין. הרי מה אנחנו פה מדברים? כשיש חשש... תגיד שהוא אמר מצוין. כן. כשיש חשש... כשיש חשש שמא הוא יבוא לאכול, אז חכמים תקנו בדיקה. זה החשש. יש לך חשש שמה אתה בוא תאכל? אמרו לך תבדוק. עכשיו הלאה, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? בדקתי. למה? שמתי, תראה אותה, אבל תראה אותה. ומה? כשאתה מטל זה אחר, זה הרע. אם אכלת, אכלת אחר. מה? למה לא? רגע, למה? רגע, למה לא? למה לא? בוא תסביר לי למה לא. רגע, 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 רגע. סליחה, רגע, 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 למה לא? למה לא? למה לא?
הופך את זה לעבודה. אתה אוכל עפר באמצע שבוע, תשובה. אם אתה תוכל עפר, אם אתה תוכל עפר שבוע. תענה על השאלה שלי, אז לא באמצע שבוע. אתה אוכל עפר באמצע שבוע. מה אתה רוצה? אתה רוצה שאת כל התורה כולה. כל הלכות פסח ביטלת. רגע, הכל, כל החמש שלך הפך לאפר. עכשיו רגע חושבים, תנסו להבין מה אמרתי ותנסו לבחור. אבל רגע, מה הוא צריך לברך על האפר הזה? רגע, מוציא על האפר או שום? מה זה חי על האפר? חש ביטון. כל פנים, כל פנים. בוא נמשיך. ישבנו על הסוגיה הזאת כבר שבוע שעבר. אבל מה שיצא ככה. יש כאן חשש, יש כאן שני חששות. חשש ראשון, יש כאן שמא האדם יבוא לאכול את החמץ בפסח. ובשביל זה תקנו לו את הבדיקה. יש חשש שמא האדם ימצא גלוסקה והוא יחשוב להשהות אותה, להשהות אותה בבית. וזה, חכמים אומרים, תבטל. מה הועילו עכשיו בזה, מה הועלנו בזה שביטלנו? בזה שביטלת את החמץ, אומר הרמב"ן, אדם הוא לא חשוד שהוא ישאיר את החמץ אצלו באיסור בבית. זאת אומרת, גם אדם שמוצא חמץ, אז אין חשש שמה הוא מתכוון להשהות את החמץ אצלו באיסור. שהוא יתכוון עכשיו? שהוא יתכוון, ביוד. שהוא יתכוון. במידה והוא ימצא חמץ בפסח, מה, כי כואב לו? אז אנחנו לא נחשוש, גם אם זה גלוסקה נאה, להשהות את זה בבית באיסור, הוא לא ייתן. אלא מה? הוא כאילו יגיד, הוא יחפש פתרון, מה לעשות עם זה? אני אתן לגוי, אני אתן את זה לבהמה של הפקר, אני אתן את זה לפרה של הגוי. זה מה שהוא יעשה. אם הוא לא מבטל את החמץ, אז בזמן הזה שהוא עדיין מהסס מה לעשות, הוא עובר על בל ירא ובל ימצא. אבל אם הוא ביטל, אז הזמן הזה של ההיסוס שהוא מהסס, הוא לא עובר על בל ירא ובל ימצא. זה הרווח של רמב"ם. לא, מחר כך הוא לא יעורר. אבל הנה חינמה. לא, מחר כך הוא לא יעורר, הוא לקח ועשה עם זה משהו. אבל הנה חינמה, במידה והוא עדיין משאיר את זה אצלו, והוא מתכוון לזכות בזה בחזרה, אז בוודאי. מה, בוודאי מה? הוא עובר, הוא עובר, אבל הרמב"ם בא למצא את זה. כי מה שהוא ביטל, הוא עכשיו כאילו זוכה בחזרה. איך אפשר? מה, אני לא זוכה? אני לא יכול לזכות מהפקר? חמץ בפסח? אני לא יכול לזכות מהפקר. חמץ בפסח? אני שואל. מה הקשר בין ענייני מקח ומנקר לענייני פסח? מה אתה אומר? יש פה יפי, אני רוצה לזכות. מה אתה אומר? חמץ בפסח, אחר לא הפקיעו אותי בענייני מקח ומנקר. זו שמחה שביטלת הפרה דאר, מה תזכה במה? מה זה קרה? אני זוכה באפר. למה? בצ'יקמה לא עושים כסף מאפר. עובד לי עכשיו בצ'יקמה עם אפר, לא באמת. אני רוצה לזכות. נקודתית, אל תדבר. נקודתית, יש לך בקבוק וויסקי שעולה 700 שקל, אתה לא יכול לזכות בו. אתה לא יכול לזכות בו, מה אתה אומר? כי ביטלת. לקחתי אותו אליי, אני לא יכול לזכות בו. זה עפר, מצקה בעפר. כן, אני יכול לזכות בעפר, מה? ותשתה אותו אחר כך. כן. איך כן? עובדה שאתה שואלת עם עפר. עובדה, תשתה לך כזה לאיזה מישהו, יגיד לך, קח 650 שקל, תביא לי את זה. תגיד לו ש... יש לזה עפר, אין לו זה מותר לו לעפר. תגיד לו בכל לו, בכל מה שעשית, תגיד לו בכל לו. עכשיו הייתי בחנות פיאן שואלת הגמרא, טוב, אנחנו מתחילים את השיעור. בכבוד, איתמר. שואלת הגמרא, וכי משכחת ללי ואטלה? איפה שיש סימן? וכי משכחת ללי ואטלה? דימה משכחת ללי ואתר איסור. זה עכשיו הגמרא שואלת. למה אתה אומר שהבודק צריך שיבטל? ומתי צריך לבטל? לפני סוף הבדיקה. בליל י"ד, כשבודקים את החמץ. למה צריך מה הלחץ? כשימצא בפסח, שיבטל. אמרנו, הרגע הזה. הרגע שהוא מתלבט, מה לעשות עם זה? אז תגיד לו מיד, אם אתה רואה חמץ, תבטל. בסדר, אנחנו רוצים... אז הגמרא אומרת תירוץ יותר טוב. הגמרא אומרת תירוץ יותר טוב. כן, תראה. אומרת הגמרא. דילמה. דילמה משכחת לבטר איסור, אה? ולא ברשותי קיימה, ולא מועצים אופי. אמר רבי אלעזר, שני דברים אינם ברשותו של אדם, והסנה כתוב כאילו ברשותו ואינון. בואו ברשות הרבים וחמץ משש שעות ומעלה. שווה מאוד. אומרת הגמרא, אנחנו חוששים שמא הוא ימצא את החמץ אחרי שיגיע זמן איסור חמץ מאמצע היום של יום י"ד, מחצות היום ואילך, זה כבר זמן איסור חמץ, ומהזמן הזה ואילך בן אדם לא יכול לבטל את החמץ. למה? כיוון שהחמץ הוא לא ברשותו, הוא לא שלו. התורה הפקיעה אותו. כיוון שהחמץ הרי הוא אסור בהנאה, הרי אם יש לך חמץ,
אתה לא יכול למכור אותו לגוי, אתה לא יכול לתת אותו לבהמה, אז החמץ הזה, אמנם, אמנם, הוא לא ברשותו של אדם, ועשהו הכתוב כאילו ברשותו להתחייב עליו. כמו למשל, תבור ברשות הרבים. התורה מחייבת שור. שור שלך הלך והזיק, זה ממון של אדם שהולך ומזיק. הכלב שלך הולך ומזיק, זה התורה מחייבת. אבל בור, אדם שחפר בור ברשות הרבים, ברשות הרבים זה לא שלו. ואיך התורה קוראת לזה? ונפל שם השור החמור, בעל הבור ישלם, בעל הבור. למה זה שלו? כן. ומתי הוא בעלים? מה? מאיפה קנית את זה? ממעץ או מכיכר? פשוט הרבים שייכת לכולם, כל אחד שלו חלק. לא? לא, לא, מה הקשר? זה לא שלך? מה הקשר? מה זה? בסדר, נגיד, מה? כל אחד שלו חלק, מה זה שוט הרבים? איך זה? יש פה 100 איש. יש רשות רבים, כל אחד יש לו אחוז בור. תכתוב, מי זה בעל הבור שאתה עושה? תכתוב, משקר? החופר הוא החייב. אל תכתוב בעל הבור ישלם. בעל הבור. בעל הבור כי לא. היינו חופר אולי בלשון שלנו. אבל התורה לא אמרה ככה. התורה אומרת בעל הבור ישלם. כאילו זה שלו בטאבו. בעל הבור. עצם הקריאה הופכת אותו לבעלים. כל אחד מהמאה יש פה אחוז. יופי. בדיוק. יש פה 100 איש. למה? יש רחבה. זה כמו אומרת. לכל אחד יש אחוז בשכונה. אז כל אחד ישלם אחוז. בגלל שהוא קרא, הוא הפך להיות הבעלים שלו. יש לו. בני לך רגע. ניצל את הפוטנציאל שיש לו אחוז פה. כן? כן. המקום שלו, אבל... אני אבוא לחפור מתחת הבית שלך. ברוך הבא. הוא חפש מי שיעשה לו את זה. ברוך כבר נמצא שם. זה בעיה, פשוט היא תקלה לדם לך. אז ברוך, תבנה בית בשטרים. נמצא איזה אוצר שם, אני יודע, מימים. אני בנה את הבית בשטרים, מי שיכול להרים אותך? אין כזה דבר. האדם שחופר ברשות הרבים, הקרקע היא לא שלו. אבל לעניין נזיקין, התורה מכניסה את זה, התורה אומרת כאילו זה שלך, אז התורה קוראת לזה ברשותך, זה שלך. מה שלי? זה של רשות הרבים. לא, לא, זה שלך. אתה עשית את הנזק, זה נקרא ממון שלך שמזיק. זה כמו שור שלך שהלך והזיק. ולמה? אין בסגיניה. ככה התורה גזרת הכתוב. ש? שאומנם זה לא שלך, אבל התורה מעמידה את זה כאילו זה ברשותך. זאת אומרת, אם יפול לך, אם יפול למשל שם משהו, ותגיד אני רוצה לזכות בזה מדין כנען חצר, לא. לא שלך. רק לחובה. רק לחובה, יש בזה רק חובות, אין זכויות. אין בזה אפילו פוטנציאל של אחד חלקי 100. אז גם בחמץ ככה. גם בחמץ, יפה מאוד. אז גם בחמץ, אחרי שהחמץ הזה נמצא ברשותך, אמנם זה חמץ שלך, זה ביסקוויטים שלך, אתה קנית אותם, אבל בפסח הרי הביסקוויטים האלה אסורים בהנאה. בן אדם שהולך ומקדש אישה בחמץ בפסח, היא לא מקודשת, גם אם הוא יקדש בבקבוק ששווה 1,000 שקל. היית תגיד, אבל אישה מתקדשת בשווה פרוטה. מה, גם אם אני קונה למסטיק ב-20 אגורות, היא מקודשת. אם היא מסכימה. אז מה, כאן אני נותן 1,000 שקל, היא לא תהיה מקודשת? לא. אבל זה חמץ שלי. זה לא שלך. זה לא שווה פרוטה. אבל התורה אומרה, בא לראה ובא להימצא, לא ייראה לך שאור. כאילו אם זה שלך, לא ייראה לך, איך למדנו? לא ייראה לך, שלך. אז זה שלי או לא שלי? תחליט, זה שלך או לא שלך? זה שלך רק להתחייב עליו. זה שלך לעניין שאתה מתחייב עליו ובא לראה ובא להימצא. אבל לא לעניין שאם אתה תיתן את זה תגיד, אבל אם אני מוכר את זה לגוי, הרי גוי ייתן לי על הבקבוק הזה 1,000 שקל, אז זו אישה יכולה למכור לגוי. כן, אבל לא בפסח. בפסח זה אסור בהנאה, ולא יעזור לך שאתה... שיש בזה שוב עם ממון. לא, חמץ של ישראל שעבר על הפסח אסור בהנאה, גם כן. זה גזרת חכמים. כן, נכון. חמץ של ישראל, אבל אסור בהנאה. אסור בהנאה ומכרת אותו, מה הדין? מה? מה הדין שלו? אסור בהנאה, מה? מכרתי אותו. אסור, אסור לך להעלות מהכס. אז אני לא יודע, אם כנסו אותו אחרי שהוא... בדיעבד, אם הוא מכר. איפה כתוב בעל שם בעל? תן כסף לצדקה. איפה כתוב בעל הבור? הוא בעל החמץ, זה היה בעל הבור. כשקנה את החמץ הזה, מה איתו? לא, גוי, שקנה. גוי, גוי. לא, גוי. יהודים, יהודים. הלאה. סור. צריך לבדוק, זה חמץ שלו לא מפסיע. מי מבוא על המסע? סור בהתחילה. פרשת משפטים. סור בהנאה גם. בסדר? אומרת הגמרא, בכבוד, סניר. טוב, שואלת הגמרא, בסדר. וניבת ל-4 וניבת ל-5. יופי, אז בסדר, אז אתה יודע מה? אתה רוצה שאני אבטל את זה לפני זמן איסורו?
אז אני אבטל לפני זמן איסורו. אבל למה בליל י"ד? כאילו, מה הבעיה לך לבטל בליל י"ד? חוששים, שם יש כך. הרי יש זמן עד חצות. יופי, שוחר, חוששים, שם יש כך. אומרת הגמרא. תעמוד בערב, לא? וגם בגלל הנר. מה העניין בנר לבדיקה? בדיקה. בלילה. מה זה קשור לבדיקה? לביטול. מה זה קשור לביטול, סליחה? כן. בדיקה יעשה בלילה, בדיקה יעשה בלילה. יופי, זה הגמרא שואלת, וניבט לבארבע וניבט לבחמש, כותב את זה בגמרא. לא אמרנו שזה טרוד, לא? עכשיו הגמרא תגיד את זה. יבד אליו זמן איסור, ואליו זמן ביורה, הוא דילמה פשע ולא מבטלת. דילמה פשע ולא מבטלת. אנחנו חוששים שמה הוא יפשע. מה זה יפשע? ישכח. אבל השכחה הזאת זה פשיעה. כמו שהגמרא אומרת במסכת בבא מציעא, הגמרא אומרת, ההוא גברא דאפקיד, הפקיד נזמים אצל חבר שלו. לימים, בפרק המפקיד, לימים, סיים את הזה, הגיע הזמן, בא בעל הפיקדון, אומר, נותן לי את הפיקדון שלי, לא ידענה, לא יודע, לא זוכר איפה זה. באו לפני רב נחמן, רב נחמן היה דיינה דנחית לעומקה דדינה. באו לפני רב נחמן, אמר, כל לא ידענה פשיעות היא. אתה לא יודע? זה פשיעה. לא, לא יודע. איפה זה נמצא? לא יודע איפה זה נמצא, לא זוכר. צריך לשלם? זה פשיעה אותה. אז יש, לפעמים זה, תגיד, אני לא אשם, אני לא זוכר. יש דברים שאין כדבר לא זוכר. אתה צריך לעשות את זה. אז גם כאן, הגמרא אומרת, אם האדם תגיד לו שהוא יכול לבטל את החמץ בשעה רביעית או בשעה חמישית ביום, אז יש סיכוי שהוא דילמה פשע ולא מבטל. הוא ישכח. שואל את הגמרא, גמליאל, בכבוד, שורה ראשונה למעלה. מניבת לבשית. הרי בשעה שישית, אז כולם הולכים לשרוף את החמץ. בתחילת שעה שישית, שעה לפני חצות, כולם הולכים לשרוף את החמץ. אז תגיד, ברגע שבן אדם שורף את החמץ, אז גם יעשה ביטול. למה לא? למה לחיות על הקצה? אומרת הגמרא. כיוון לסורה דרבנן. כיוון לאיסורא דרבנן אילא וכדאורייתא דאמיא ולאו, שנייה. ולאו ברשותי ולא מציג. ולא מציג מבטיל. למה רב גידל אמר רבי חייא בר יוסף אמר רב? דאמר גידל אמר רבי חייא בר יוסף אמר רב מתקבל שתי שעות במעלה. קורדנאיתא? אין חוששים לקידושין. אומרת הגמרא, הרי הרי החכמים אמרו, למדנו את ה... הזכרנו את המחלוקת הזאת כמה פעמים, שיש מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר. רבי מאיר אומר, אוכלים כל חמש ושורפים בתחילת שש. רבי יהודה אומר, אוכלים כל ארבע ותולים כל חמש ושורפים בתחילת שש. אז לפי רבי יהודה, כבר בשעה חמישית, תולים כל חמש, אסור לך ליהנות מהחמץ הזה, תולים כל חמש, בתחילת שש אתה כבר צריך לשרוף אותו. אז אפילו, זה כאילו מה שהחכמים עשו סייג לתורה. מהתורה משעה שישית ואילך. מדי רבנן, שעה קודם כבר אסור. כי שצריכה נשכח. אסור במה? אסור בהנאה מהחמץ. אסור לך לאכול חמץ. יש לנו סוף שעה רביעית היום, נכון? נכון. זה מה שהיה היום. מהתורה מסוף שעה שישית. מצוין. עדנו, יש סוף רביעית. זה מה שאנחנו נאסור אכילה. זמן אכילה. זה אכילה. אחרי זה יש לנו הנאה. ואז שריפה. אז יש לנו עדיין עד חצות, עד הדאורייתא. לא, החמישית. החכמים אמרו שעד סוף שעה חמישית. עד סוף שעה חמישית, אוכלים כל ארבע
ותולים כל חמש. בסוף שעה חמישית אסור לך כבר ליהנות מהחמץ. יכול עדיין למכור אותו, לא? עדיין יכול למכור, עדיין יכול ליהנות ממנו, כן. מה אני שונה מדאורייתא? מה חכמים שונים מדאורייתא לעניין שעה שישית הזאת? שלפי התורה סוף שעה שישית. לפי חכמים, סוף שעה חמישית. אבל מותר לי בהנאה בערך שעה חמישית. לא, מסוף שעה חמישית עד סוף שעה שישית. אסור בהנאה לדעת חכמים. אסור בהנאה לדעת חכמים. מהתורה מותר, לחכמים אסור. יש לי עד סוף שעה רביעית שלכולם מותר. כן. סוף שעה חמישית מותר באכילה. אכילה? לא. אכילה? איך אכילה? אסור באכילה לחכמים. איפה אכילה? אסור באכילה לחכמים, נכון. יפה, ומותר בהנאה. כן. בשעה שישית? שעה שישית עצמה אסורה בהנאה. אסורה בהכל, נגמר הסיפור. אסור, בוודאי. על מה? חכמים. על מה? חכמים עשו סייג. חכמים עשו סייג. סוף שעה חמישית. סוף שעה חמישית, דיינו, מתחילת שעה שישית עד סוף שעה שישית, מהתורה מותר, חכמים אסרו. השעה הזאת, החכמים אסרו אותה. חכמים אסרו סייג לתורה. יבוא האדם עכשיו, יקדש אישה בחיטים שהם קשים מאוד, שגם אם נפלו עליהם מים, עד שהם יחמיצו, לוקח להם זמן. אבל החיטים עכשיו לא חמץ. אבל נפלה עליהם מים. שנפל עליהם מים. אבל החיטים קשים, זה החיטים. אבל שנפל עליהם מים? נשפח על החיטים האלו מים. אדם קידש אישה בחיטים כאלו. לקח קילו חיטים כאלו שנפל עליהם מים, וקידש אישה בשעה השישית הזאת. שמהתורה... מותרת. מותר עדיין ליהנות מהחמץ. אבל חכמים אמרו אסור. מותר גם לאכול מהחמץ. נכון, מותר לאכול. אבל ככה, אנחנו אומרים על איסור על הנאה, שהוא רוצה ליהנות מהחמץ הזה. האישה הזאת היא לא מקודשת. למה? אם יתרת באכילה, לא תתיר בענה? לא תתיר בענה? יתרת באכילה, לא תתיר בענה? אבל ככל המקדש, התדר הרבנן מקדש. מצוין. אבל אם יתרת באכילה, לא תתיר בענה? מי יתיר באכילה? בוא נאמר שעה שישית. אבל זה לעניין מקדשים. דבר כאן בשעה שישית. מהתורה, עד סוף שעה שישית מותר. חכמים אמרו, אסור. לפי חכמים זה אסור. אפילו שזה איסור דרבנן, באו חכמים אמרו, מי שמקדש אישה, היא לא מקודשת. אבל הרי מי שנותן קידושין לאישה, אז היא אשת איש מהתורה. איך חכמים יכולים לבוא להפקיע קידושין מהתורה? הם הפקיעו את זה קודם. כיוון שיש לנו סברה, יש לנו דין. כל המקדש, כל מי שמקדש אישה הוא מקדש על דעת חכמים. על דעת שזה יתפוס, כמו שהחכמים תקנו. אבל כאן, חכמים אמרו שהחמץ הזה אסור בהנאה. אז כיוון שהחמץ הזה אסור בהנאה, זה כאילו שנתת לה חתיכת קרטון מהרחוב. תפסת איזה קרטון, נתת לה, קחי את מקודשת לי. מקודשת? לא. החיטים האלו בדיוק כמו חתיכת קרטון. הקרטון לא שווה פרוטה? לא. אלא אם כן, יש שם איזה בקבוק. מלא. אבל איך הראיה הזאת מכאן? אז כיוון שבשעה שישית קצת יותר, נראה לי כיוון שבשעה שישית אז יש כבר איסור דרבנן שאסור ליהנות מהחמץ הזה אז גם אתה לא תוכל לבטל אותו אבל ההוכחה לאיסור של ההנאה בחמץ היא לא נכונה כי אנחנו מביאים מוכחה מאיסור קידושין. נו. בקידושין יש לנו את העניין הזה של כל המקדש את העתד הרבן המקדש. לא, אבל למה חכמים... אבל סתם איסור אחר. לאו דווקא קידושין. אבל למה חכמים הפקיעו את הקידושין? אולי הם הפקיעו את הקידושין כי לדעתה יש איסור הנאה בחמץ הזה. יופי. אז לפי החכמים... אתה מקדש בכלום. אז לפי החכמים עכשיו, החלות של החמץ עכשיו כבר חלה? לא. למה לא? זה שכן. האיסור הנאה חל על החמץ. יופי. אז אם האיסור... לכן אתה לא יכול לקדש והקידושין לא יתפסו. אז אם איסור חמץ כבר חל, אז אתה גם לא יכול לבטל אותו. אבל זה לעניין קידושין. אם איסור חמץ חל, אז כמו שאתה לא יכול לקדש, אתה גם לא תוכל לבטל אותו. כי כמו שאיסור תורה, כמו שחמץ בפסח, אתה לא יכול לבטל אותו, כי זה לא שלך, אז גם אם זה הגיע כבר לזמן שהוא אסור מדרבנן, הוא כבר לא שלך. אני לא יכול ליהנות ממנו, אבל לבטל אותו גם לא. לא. זה לא ענה. אין הבדל. חכמים, מה שהחכמים תקנו,
כל דתקון כאין דאורייתא תקון. אין לה, אבל מה הם תקנו? הם תקנו שהחמץ הזה אסור בהנאה. נו, אז אני לא נהנה עכשיו, אני מבטל אותו רק. לא משנה, אבל ברגע שהוא נאסר בהנאה הוא כבר לא שלך. כי זה כבר חספה בעלמה. ברגע שהוא אסור, מה עבור של חמץ בפסח? שהוא לא שלך, אבל אתה חייב עליו. מה הוא לא שלי? הוא שלי. כמו בו. כמו בו. מה הוא לא שלי? הוא שלך רק לחובות בעלמה, לא לזכויות. אז גם החמץ הזה, שהוא אסור בהנאה מדי רבנן, הוא לא שלך. כי החכמים הפקיעו. והראיה, שאם אתה הולך ומקדש אישה עם החמץ הזה, אז היא לא מקודשת. מה לא מקודשת? הבקבוק הזה שווה 1,000 שקל. זה לא, זה כלום. החכמים אומרים, זה לא שווה כלום. אז כמו שלגבי איסור דה רבנן, כמו שלגבי איסורי ההנאה, אני אומר שהחמץ הזה לא שווה כלום, אז גם לגבי הביטול של החמץ, לא תוכל לבטל אותו כבר. בן אדם לא יכול לבטל את החמץ אחרי שהגיע זמן האיסור. אומרת הגמרא, אני רק רוצה לגמור דק... טוב, ברוך אדוני את העולם, אמן ואבי... יום שיהיה יום. כמה אנשים הרג שאול בנו מאיר הכהן? 42, לא? כמה? 80. איפה אפשר לבדוק את זה? 85. אני לא רואה...